אני ישבתי בבית וחשבתי על כל המיילים שאני מקבל מאנשים שלא יודעים מה לעשות, כי כואב להם, לא יודעים למי לפנות, וזה סגור, ובית חולים זה מפחיד, כי יש קורונה. אמרתי, בואו נעשה איזושהי שיחה יותר נכון, על איך להוריד את החששות, איך להגיע לכמעט הבחנה, לא לגמרי הבחנה, אבל לדעת מה יש לי, יותר נכון מה אין לי. אין לי סרטן, קודם כל, זה מה שאני רוצה לדעת. אז להוריד את כל החששות האלה, לתת כלים גם לקהילה, גם לכם שאתם בקו הראשון, איך להוריד את החששות, להגיע לאיזשהו כיוון מה פחות או יותר יש, ולפי זה להתחיל את הטיפול, גם אם אין את כל ה-MRI, אולטרסאונד, רנטגן וכו'. אז קראנו לזה, הבחן זאת בעצמך, או כתף הבחן זאת בעצמך, ואנחנו נתחיל. קצת, למי שלא יודע, אני יודע שהרוב פה עם רקע מאוד מפותח, מן הסתם אפילו לפעמים יותר ממני, אבל למי שלא יודע, אז בואו נתחיל קצת עם אנטומיה. מבנה הכתף, אתם רואים צד אחד זה עם כל השרירים, בצד שני זה רק העצמות, והכתף למעשה מבחינתנו מתחילה בסטרנו-קלוויקולר ג'וינט שלא רואים אותו פה, קלוויקולה, סקפולה עם הקרומיון, והאומרוס. עכשיו, מי שלא יודע, אני אעשה את זה גם ברמה קצת יותר פשטנית, אז זאת הקלוויקולה עצם הבריח, זאת עצם השכמה, עם הקרומיון שהולך מאחורה, המכתש או הגלנואיד, וזאת עצם הזרוע. אם מרכיבים עליה את השרירים, ופה זה מבט מקדימה, אז אפשר לראות את השריר עצמו, הגיד שנאחז, במקרה הזה זה פלסר טוברוסטי, בטוברוסטי הקטן, יש את הסופרספינטוס שנאחז כאן, ולמעשה זה כמו שרוול, ולכן קוראים לכל הגידים האלה השרוול המסובב. קצת נרחיב ונפתח ונסתכל בפני חוז, זה נורא מפחיד, אני יודע, אבל אנחנו מסתכלים על הכתף מהצד, נחזור רגע אחרון, אנחנו מסתכלים עכשיו ממש מפה מהצד. ערן, אני שנייה קוטעת אותך, אני יכולה לבקש רק שתדבר טיפה יותר לאט, בסדר? אוקיי. ואני אנצל את ההפרעה הזאת לעוד דבר אחד חשוב, אתם בוודאי יודעים שבתחתית הזום יש אפשרות לצ'וטט. אנחנו אפשרנו את זה במפגש הקודם וזה היה סופר יעיל, אם יש לכם שאלות קונקרטיות שרלוונטיות לתכנים שערן מעלה, אתם מוזמנים לשאול ואנחנו נשתדל להציף את זה בפניו בזמן אמת, בהנחה שזה באמת מסתדר עם הרצף. בסדר? אז ממשיכים, סליחה. לא, אין, להפך. כמה שתפריעו יותר, זה אומר שאנחנו מעוררים קצת עניין. אז תפריעו חופשי, אני אשמח מאוד, ואת תארגני את זה ותנהלי את זה, ואני אהיה למעשה האיש שירות שלך בקטע הזה. אוקיי, ואני רק אגיד עוד דבר אחד, כי הייתה פה הערה ששומעים חלש. אתם שומעים אותנו חלש כרגע? אני אשמח לשמוע קצת תגובות. אצלי תקין. אז יכול להיות שיש משהו בהגדרה של המחשב, מי ששלח את זה. תשימו לב, כי כולם פה רושמים שהם שומעים בסדר. אוקיי, ממשיכים, ערן. חזרנו לכתף. פירקנו את הכדור, הנה הכדור, ראש האומרוס, הסטנו אותו הצידה, ואנחנו עכשיו מסתכלים על המכתש, ואנחנו רואים שהמכתש עצמו, הגלנואיד, הוא מאוד קטן ביחס לכדור. אחלה כדי לקבל טווח תנועה, אבל די גרוע כדי לשמור על יציבות. אז יש את כל המעטפת פה מסביב, שמורכבת מרצועות למיניהם, לא ניכנס לשמות שלהם, הרצועות ואותה רקמה היקפית פה, שנקראת לברום, הם אלה שמספקים לנו את היציבות. ועכשיו ניסיתי לעשות איזושהי סכמה די פשטנית, מאוד כוללנית. לא לקחת את זה הביתה ולהגיד, אוקיי, זה עכשיו התורה שלנו, אבל שבן אדם בא ומתלונן כאבים, איך אנחנו בכלל ניגשים אליו? ותדעו לכם שכל חולה שנכנס אליי לקליניקה, עוד לפני שהוא פצע את פיו, כבר אנחנו מתחילים לעשות איזושהי אלימינציה, להגיד מה יש לו ומה אין לו, והוא לא אמר כלום. קודם כל זה לפי הגיל. מין, יש בעיות שהן יותר קשורות לג'נדר, לנשים ויותר לגברים. האם הוא נכנס ומאוחז בידו את המתלה, אז אתה יודע שכנראה הייתה פה חבלה אקוטית. אז יש הרבה דברים, סליחה, נעבור אחורה, שלפיהם אנחנו כבר מכוונים. אז אם יש לי מישהו מתחת לגיל 40, והוא לא נחבל, מה סביר להניח שיש לו? אז הוא בטח עובד בחדר כושר, ואז אולי יש לו AC joint שכואב, או שהוא עושה רפיטיטיב, פעולות חוזרות, אוברהד, כמו כדורסל, או טניס, או אגרוף, או כאלה, ואז אולי יש לו סלאט. ואם הייתה חבלה, אז גם יכול להיות שהוא שבר, או פרק, או עשה גם כן סלאפ שיכול להיות מחבלה אקוטית. ואם הוא מעל גיל 60, מסתכל צד שמאל למטה, אז דבר ראשון שאנחנו חושבים זה רוטטור כף, אם הוא לא נפל. ואם הוא נפל, אז אולי הוא גם שבר, ואולי גם אוסטאופורטיס, ושכחה של הסחוסים, כי בכתף זה לא מאוד שכיח. והגילי ביניים זה יותר דברים שדווקא אופיינים יותר לנשים,
נגיד גיל 40-60, הסתיידויות, כתף קפואה, אנחנו נדבר על רוב הדברים האלה בהמשך. כמובן, חבלות יכולות להוביל לכל דבר. שוב, זאת לא תורה מסיני, גם יש לנו בני 13 עם קרע ברוטייטור קאף. סופר נדיר, אבל גם את זה ניתחנו כבר. ואם נסתכל, ואני הרבה פעמים מבקש מהפציינט, תראה לי איפה כואב. שים אצבע ותגיד לי איפה כואב. אז אם זה תהיה מצד שמאל למעלה, שימו לב, זה בדרך כלל לא כתף, זה צוואר. וזה מאוד מאוד חשוב להתחיל בדיקת כתף בצוואר, מגיע אליכם. קודם כל לבדוק צוואר. אני תמיד מתחיל מהפריפריה, ממה שלא קשור, אני כל כמו שואל את הדברים האחרים. אז צוואר זה אחד הדברים הראשונים שיכולים לגרום לכאבים, שמקרינים לאורך היד, לכתף וכו'. מי שמחזיק כמו בצד שמאל למעלה, חפשו צוואר. מי שמחזיק כמו בצד ימין למטה, כאב שמקרין לאורך הזרוע, הרבה יותר אופייני לכתף. ורק שתבינו כמה לפעמים זה אבסורד, האנשים האלה מגיעים לעשות אולטרסאונד. והבחור של האולטרסאונד עושה אולטרסאונד איפה שצריך, באזור הרוטייטור קאף, באזור הגידים. והם אומרים, תראה את הטמבל הזה. אני הראיתי לו בכלל שכואב לי בצד, למטה, בכתף למטה, והוא עשה במקום הלא נכון. תדבר עם החבר'ה שעושים את האולטרסאונד, הם יגידו, שיגעו אותי שם, אז אני עושה להם הרבה פעמים סתם באיפה שמצביעים לי, אבל אני יודע שלא שם הבעיה. שימו לב, הפציינט מכוון אתכם לאיפה שכואב, זה לא בהכרח אומר איפה שזה הפתולוגיה, אבל זה כן יכול לעזור לכם לדעת מה אנחנו מחפשים. אז בואו נתחיל עם הפתולוגיה היותר שכיחה שיש, שזה רוטייטור קאף, השרוול המסובב. ואם נסתכל בשני איורים האלה, אז באיור הזה, שזה למעשה מבט מחזית, כל האדום הזה זה השריר הסאבסקפולריוס, שנאחז בלסר טוברוסיטי, והדבר הזה זה הביסיפיטל גרוב עם ה-long head of bicep שעובר שם. ואז כבר מתחילים לראות את הסופרספינטוס. והמבט מאחורה זה הסופרספינטוס, כי הוא מעל הספיין של הסקפולה, אינפרספינטוס, וטרז מיינור. שוב, השמות פחות חשובים למי שהוא לא פיזיותרפיסט פרסה. ושאנחנו מרימים את היד, למעשה יש פה תעלה איזושהי סיבה, יש פה מעבר של תירות של התעלה ושקשוף של הגידים, אז מתחיל אותו בינג'מנט סינדרום, אותו כאב שיש שאנחנו מרימים את היד. למה זה קורה? למה קוראים כל הדברים האלה? אז קודם כל יש פה אלמנט של גיל. מעל גיל 60, בערך 50% מהאוכלוסייה תסבול מאיזושהי בעיה ברוטייטור קאף. לאו דווקא סימפטומטי, לא בהכרח הם יודעים שכואב להם. מעל גיל 70 זה כבר מטפס על, וגיל 80 אנחנו מגיעים קרוב ל-80%, זה המון, זה אחוזים מטורפים רק בגלל האלמנט של הגיל. שחיקה, wear and tear, פעם אנשים היו לא שורדים כל כך הרבה שנים, אולי גם בעידן הקורונה אנחנו חוזרים לפעם, אבל אנשים לא היו שורדים כל כך הרבה שנים, ואז פשוט הם היו לא מגיעים בכלל למצב שיש להם בעיות בכתפיים, ופעם גם לא היו מומחי כתפיים, כי כנראה היו פחות בעיות. חבלה תמיד יכולה להיות סיבה לקרעים בגידים. אז הפתולוגיות, או הדברים הלא תקינים בגידים, יכולים להיות סתם דלקת של הגיד, יכול להיות קרע חלקי, יכול להיות קרע מלא, שנדבר בהמשך מה זה, קרע מסיבי שזה כבר מעורבות של מספר גידים, עד כדי הרס של הפרק, של הסחוס. טראומה כמובן יכולה להוביל לכל אחד מהצרות האלה. אז אם נסתכל שנייה בארתרוסקופיה... ערן, אני רוצה לעצור אותך רגע. בוא נחזור רגע לתמונה של השרוול המסובב, לתמונה של הרוטייטור קאף. יש משהו שם, אולי שככה עברת עליו קצת במהירות, אני רוצה לדייק אותו. אתה בעצם מדבר על זה שכל השרירים נאחזים בנקודה אחת, וכשהיד נעה לכיוון כזה או אחר, אז הגידים מתחככים בתוך התעלה, זה מה שציינת קודם? לא בדיוק, הם לא כולם נאחזים באותה נקודה. השריר מקדימה, סאבסקפולריס שהופך לגיד, נאחז בלסר טוברוסיטי. אוקיי. אם אתם רואים, זה הלסר. כן, אוקיי. הסופרספינטוס נאחז בגרטר טוברוסיטי בחלק העליון. תסתכל במבט מאחור, אז נראה שהאינפרספינטוס גם נאחז בגרטר טוברוסיטי, חלקו בחלק העליון וחלקו כלפי מטה. הטרז יאחז רק מאחור. זאת אומרת, הפונקציה של כל אחד מהם לא בהכרח דומה לפונקציה של אחר. יש חפיפה, לכן גם כשקראים עדיין אנחנו יכולים להפעיל את היד, אבל זה לא שכל אחד עושה רק תנועה אחת. ולמה אחד מהם נפוץ יותר בקרעים שלו מהשאר? אני כמובן מתייחסת לסופרספינטוס. אז 90% מהקרעים יהיו מערבים את הסופרספינטוס. הסיבה היא לא ברורה, אנחנו עדיין לא לגמרי מבינים.
אין ספק שיש אלמנט של עומס, כי הוא העיקרי שאחראי לרמת היד למעלה. אבל כשבדקו גם אספקת דם לגידים, יש אזור בסופרספינטוס בערך 0.5 סנטימטר עד סנטימטר אחורית לביסיפיטל גרוב, ויש אזור שהוא עני מאוד באספקת דם. ושם גם רוב הקרעים. אז כנראה שיש פה מספר אלמנטים, לא רק היצירות של התעלה עם פיטמנט סינדרום שפעם דיברו עליה בתור תורה מסיני, ויש אלמנט של אספקת דם, אלמנט של wear and tear, אלמנט של עומס, אבל זאת השכיחות. אוקיי. אז נחזור חזרה, היינו בגרף הזה של כל דבר יכול להוביל לקרע וכו', ועכשיו אנחנו מסתכלים בארטרוסקופיה, נכנסים עם סיב אופטי לתוך הכתף, מה אנחנו רואים? בואו נתחיל עם צד ימין למעלה, זו תמונת תקינה. אני יכול לספר לכם שזה גם לאדם שנחת על הירח, תצטרכו להאמין לי, אבל בינינו זה למעשה, מה שאנחנו רואים פה, זה את ראש ההומרוס. רגע, נעלם לי החץ. ראש ההומרוס. זה הסופרספינטוס. ככה נראה הגיד מבפנים. הוא מאחז פה בגרטר טוברוסיטי. אנחנו לא רואים אותו, אנחנו רואים את הגרטר טוברוסיטי בניתוח, זה אומר שיש שם קרע. הוא נאחז ועושה כמו וילון כזה. פה כבר סביר להניח שזו התחלה של האינפרספינטוס, אבל אין גבול ברור בארטרוסקופיה בין אחד לשני, ולכן מבחינתנו אנחנו מתייחסים לקרע, למרות שלפעמים זה יכול להיות קרעים ברבים. הדבר, הצינור הזה שנמצא פה באמצע, זה ה-long head of biceps, כי אנחנו מסתכלים מאחורה, קדימה. אז biceps, סופרספינטוס, אינפרספינטוס, ראש הומרוס. אם מסתכלים בצד שמאל למטה, אתם יכולים לראות שזה אותה תמונה, רק שהפעם יש קרע. יש קרע של החלק הארטיקולרי, הפנימי, קרע חלקי של הסופרספינטוס. ככה זה נראה. אם הקרע היה עובר מצד לצד, אז זה כבר קרע מלא. ואם נסתכל כאן, עכשיו המבט הוא הפוך. עכשיו אנחנו מסתכלים מלמעלה לתוך הפרק במקרה הזה, כי יש לי קרע מלא. אבל אם נסתכל קודם כל בתמונה מצד ימין למעלה, אין קרע מלא. הדבר הזה, הלא ברור הזה, זה גיד. זה גיד שהוא קצת מודלק, אבל הוא בסך הכל באיכות טובה, והוא מלא ולא רואים מתוך הפרק. אבל תסתכלו בצד ימין למטה, פתאום רואים, זה השוליים של הקרע של הגיד. הדבר הזה זה ראש ההומרוס, שם בפנים אפשר לראות קצת הגלנואיד, זה הגיד של הבייספס. ופה זה הפוטפרינט, זה הגרטר טוברוסטי שהוא חשוף, כי הגיד ניתק ממנו. ובצד שמאל למטה אנחנו רואים את המדידות שאנחנו עושים, נניח 3.5-4 סנטימטר רוחב, עם ריטרקציה, עם תלישה של הגידים של משהו כמו 3 סנטימטר. ככה אנחנו מודדים את הקרעים. על מה התלונן? אני שוב עוצרת אותך רגע. אתה אחר כך תרחיב על מונחים כמו סלאפ, נכון? בהקשר הזה של הפגיעות של הלאברום. אני ארחיב על חלק מהמונחים, לא על כולם. סלאפ זה משהו שאולי קצת פחות מעניין את הבן אדם שיושב בבית וכואב לו, אבל תרצו כמובן במסגרת השאלות, אנחנו נדבר על זה. מה התלונות המטופל? אז רוב הסיכוי שיבוא ויתלונן על כאב. כאב מקרין לזרוע, שוב אני מזכיר, הכאב ברוטטור כף הוא יהיה מקרין לזרוע, הוא יחזיק בצד של הכתף, הוא לא יחזיק למעלה. כאב לילי מאוד שכיח. פעם היינו, שלמדנו בספר רפואה, אמרו כאב לילי זה בטח גידול. לא, זה לא. ברוטטור כף זה התלונה הקלאסית, הם מתקשים לישון בלילה, הם מתעוררים בלילה. הגבלה בתנועה לא בהכרח. ברוב המקרים אין הגבלה בתנועה, אלא אם כן בגלל כאב הוא לא הניע ופיתח כתף קפואה משנית, secondary frozen shoulder. שגם צריך, יש חולשה של כאב, שהוא פשוט מפסיק להתנגד בגלל שכואב לו. חולשה אמיתית של בקושי מרים את היד, צריך קרע מאוד גדול, וזה בהחלט לא הסימפטום הראשון, לכן רשמתי אותו בסוף. אבל שוב, כאב זה האישו הרציני. ואין, דרך אגב, אין קורלציה בין גודל הקרע למידת הכאב. יכול להיות קרע קטן עם כאבים נוראים, וקרע גדול עם כאבים לא מאוד משמעותיים. כן. אנחנו עושים את ההבחנה. שוב, זה לא הנושא של השיחה שלנו, כי אנחנו מדברים על אנשים בבית שהם לא מצליחים כרגע להגיע להבחנה, אבל אני רוצה להזכיר פה כי זה מאוד חשוב. רנטגן, ועוד, אם תזכרו, רק את הרנטגן מההרצאה הזאת הרווחתי משהו. אנשים מגיעים אליי רובם עם אולטרסאונד. נכון, יש להם קרע, בני 70 עם אולטרסאונד, סביר להניח שיהיה להם קרע, אם זאת הבעיה שלהם, יכול להיות שיש להם אוסטארטריטיס, יכול להיות שיש להם בליטה של עצם כזאת או אחרת, יכול להיות שיש להם חס וחלילה גידול. הקרע של הרוטטור כף לא תמיד הוא האישו המרכזי. אנא, אני אבקש, תקפידו שמשלחו רנטגן.
כי הרופאים בקהילה, לצערי, חוטאים, וגם אנחנו חוטאים, וכולם חוטאים, ועושים את האולטרסאונד, שמראה שיש קרע. למלא אנשים יש קרע, ואנחנו לא נוגעים בהם ולא עושים להם שום דבר רע, והם צריכים לא להזיק להם. אז רנטגן ואולטרסאונד זה משהו טוב. MRI משלים את שניהם במידה ולא צריך. מיקרוסקופיה זה גם אפשרות להבחנה. אם אנחנו מסתכלים שנייה בציורים, בתמונות שיש פה, שוב, זה אותו גיד שראינו מלמעלה, מבט הלאה, מסתכלים על הגידים, ופה אפשר לראות את הקרע. זה קרע, קרע מלא, למה? כי אנחנו רואים מתוך הפרק, המידות שלו בערך 1.5 סנטימטר, 2 על 1.5 סנטימטר. אנחנו רואים כאן עצם בצילום שהראית כרגע? זה הפוטפרינט. זה האזור שהגיד היה אמור להאחז. תחשבו שהחלק הזה אמור להגיע לפה. אני תכף אראה לכם תמונה של איך אנחנו תופרים את זה, ואז תבינו מה הולך לאן. אני שוב פעם עוצרת אותך, הייתה פה שאלה, למה כל כך חשוב הרנטגן? אם תוכל לחדד את זה עוד פעם, כי... כן. אוקיי. בן אדם בן 70 או 65 שכואבת לו הכתף, אני אשלח אותו לאולטרסאונד, חבר'ה, רוב הסיכוי שמשהו לא תקין בגידים שלו. האם זאת הבעיה שלו בהכרח? זה בערך שכן. אבל אנחנו נפספס את אלה שיש להם אוסטאו-ארתריטיס, ונפספס את אלה שיש להם גידול, ונפספס את אלה שאם הוא נפל גם היה לו איזה שבר עם תזוזה שלא הובחן במיון. אז אנחנו נתעסק עם הקרע האומלל שלו ונעשה פיזיותרפיה כמו משוגעים, ונעשה כל מה שרק אפשר, שלמעשה זאת לא הבעיה שלו. אז אתה מדבר על זה בשיטת האלמינציה. אתה רוצה לוודא שאין עוד דברים שמעורבים פרט לקרע הנקודתי. נכון, נכון. הרנטגן מבחינתי אמור להיות תקין. אוקיי? יש אלמנטים קטנים שמעידים על קרע, אבל זה לא רלוונטי לענייננו. אני עושה את הרנטגן כדי להגיד שאין גידול, שאין לי פה אוסטאו-ארתריטיס, שאין לי משהו אחר, שאנחנו נשקיע את רוב זמננו לריק, על בעיה שהיא לא אמיתית. זאת הסיבה. אוקיי, יופי, תודה. מה הטיפול? הטיפול הוא פיזיותרפיה. אני משתדל שאנשים ישלחו לי את החומר לפני שהם באים אליי, ומי שלא עשה פיזיותרפיה, אני מאוד אמליץ לו שלפני שהוא מגיע אליי, שילך לעשות פיזיותרפיה, כי יגיע אליי ואני אשלח אותו לעשות פיזיותרפיה. זה הטיפול. עכשיו, לא לכולם, ויש סייגים, ואני עכשיו אדבר על הסייגים. יש מקרים שצריך לנתח. מתי אני כן אמליץ על ניתוח? שוב, זאת לא תורה מסיני, זו דעתי. יש כאלה שיחלקו עליה, ויש כאלה שיהיו יותר אקטיביים, ויש כאלה שיהיו פחות אקטיביים. אם יש לי קרע אקוטי, קרע אקוטי, זאת אומרת, עכשיו הבן אדם נפל, והולך לכאוב לו המון. כמו שאתם יודעים, זה כמו אחרי ניתוח, זה החלמה של כמה חודשים טובים. במקרה כזה, אני אמליץ לו כן לעשות ניתוח, כי למה אני לא ממליץ לעשות ניתוח? כי החלמה פשוט בלתי נסבלת. אבל אם הוא מלא סובל, אז שיהיה הסבל אחרי ניתוח, שכבר אחרי זה לא נצטרך להתמודד עם ההשלכות של קרע שהולך וגודל, ותכף נדבר על זה. בן אדם צעיר עם קרע גם, אם יש לו קרע שנגיד לא גדול במיוחד, תעשה ניתוח, כי שתבוא אליי עוד 10 שנים, 20 שנה עם קרע שהוא כבר גדול מאוד, סיכויי ההצלחה שלי לתקן אותו מאוד נמוכים. או לחלופין, יכול להגיע למצב שאני כבר לא אוכל לתקן אותו. למה לא תוכל לתקן אותו? כי רוב הקרעים ילכו ויגדלו עם הזמן. סטטיסטית, רוב הקרעים ילכו ויגדלו עם הזמן. ועכשיו הקרע סנטימטר, יגיע אליי עוד 20 שנה עם קרע של 5 סנטימטר, כרוני, ממושך, סיכויי ההצלחה שלי נמוכים. ערן, ציינת קודם שלפעמים יכולה להיות חוסר קורלציה בין הממצאים שמגיעים בהדמיה לבין התלונות של המטופל. אז אני תוהה לעצמי איך זה מתיישב נגיד עם סיטואציה שבה מגיע בן אדם שהוא כביכול לא מאוד כאוב, אבל אז אחרי שאתה שולח אותו לצילום רנטגן, כמו שאתה מתאר או דימות אחרת, אתה מגלה שיש שם קרע שהוא משמעותי. האם גם זה יצריך התייחסות מבחינתך? אחת השאלות הכי קשות, או אחת התמודדות הכי קשות ברוטטור כף, זה מישהו שהוא כבר לא סימפטומטי. נניח בחור צעיר, בן 45, נפל, קרע, כאב לו, שלחתי אותו קצת לעשות פיזיותרפיה, אמרתי, תשקול ניתוח, ואז נדבר, חוזר אחרי חודשיים, אמרתי, תשמע, כמעט ולא כואב לי. למה אני צריך לעשות ניתוח? וזאת שאלה טובה, כי אחרי הניתוח הוא הולך לסבול מאוד. ופה אני אומר להם, חבר'ה, אין לי תשובה טובה. אם אתה חושב על הקטע הרפואי בלבד, אז כן, כדאי לעשות ניתוח. אם אתה חושב על האיכות חיים הקרובה שהולכת להיות לך בחצי שנה הקרובה, תברח מניתוח, כי זה הולך להיות קשה מאוד. זה מאוד אינדיבידואלי. יש כאלה יגידו, אני רוצה לשים את זה מאחוריי ולדעת שהכתף שלי בסדר ונגמרו הצרות שלי, ולכן אני אעשה ניתוח, ויש כאלה שיגידו, שאני אגיע לגשר, אני אחצה אותו, עכשיו לא כואב לי ואני לא רוצה שום דבר. בסדר באיזה אופן? כשאני אפר את הסטטוס קוו יתחיל לכאוב לי, ואז אני אצטרך להתנתח, זה ברמה הזו?
זה או ברמה שתהיי פסאודו-פרליטית, שתביא, אני כבר לא יכולה להרים את היד. ואז אנחנו רואים שיש קרע של 5 סנטימטרים, יש שינוי שומני בשרירים שכבר אי אפשר לתקן אותם. זאת אומרת, אפשר אולי לתקן, אבל זה לא יעזור שום דבר, כי השריר לא עובד, ואז זאת בעיה. הייתה לי איזושהי שיחה מאוד מעניינת עם אייל בן בסט, הוא מתמחה ברפואת כאב, הוא גם יהיה פה אורח בפודקאסט. הוא דיבר על זה שהרבה פעמים ב-MRI יש ממצאים שומניים בתוך השרירים, שפחות מתייחסים אליהם דווקא אורתופדים, וזה מביא אינדיקציה יותר שרירית ופחות מפרקית בהקשר הזה. אז זה משהו שאתם לוקחים בחשבון בתוך השקלול הכללי? אני לא יודע למה הוא אמר את מה שהוא אמר, אנחנו היסטריים לשינוי השומני הזה. ברגע שמתחיל שינוי שומני של השרירים, זה אומר שהקרע הוא כרוני, וזה מרמה מסוימת, אנחנו כבר לא יעזור, אנחנו נתקן את הגידים, נניח שאנחנו אלופי העולם, נתקן אותם, נשים אותם במקום, השריר הזה כבר לא עובד. זאת אומרת, יש לנו רמה מסוימת שממנה אנחנו רואים, אין טעם בכלל לתקן. מה נקודת האל-חזור מבחינתך? יש קלסיפיקציה שנקראת גוטליה, של כמה שומן וכמה שריר יש. אז אם אנחנו רואים שיש יותר שומן מאשר שריר, נניח יש 2 סנטימטר שריר, 2x2, ומתוך זה הרוב שומן, זה כבר מצב שלא משנה אם תקן תגיד, השריר הזה לא יעבוד, ואין טעם. שומן מראה על דיספונקציה של שריר בהקשר הזה? כן, וזה תהליך שהוא כנראה הוא הפיך. והוא מגיע בקורלציה עם הפגיעות המפרקיות, או שזה שני דברים שונים? ברגע שכבר יש תהליך כזה, זה אומר שהקרע הוא גדול מאוד וכרוני וממושך, ואז יכול להתפתח מצב של רוטטו-קפרטרופתי, של השחיקה של הסחוס. אם זוכרת את הדיאגרמה שציירתי, שבסוף למטה היה שם את הרוטטו-קפרטרופתי, שזה כבר תנועה לא נכונה של הכתף, הסחוס נהרס וכו', ושם זה רק החלפת כתף, רוורס, ואין מה לעשות. והייתה פה עוד שאלה לגבי מדדים אובייקטיביים להחלטה על ניתוח. אני מניחה ממך שזה שקלול של כמה דברים בהקשר הזה. כן, אז הנה, זה בדיוק מה שאנחנו מדברים עכשיו, אם הוא גיל הפציינט, האם הקרע אקוטי או לא. מה גודל הקרע? אם הקרע הוא 4 סנטימטר, שזה מאוד גדול, אני אגיד, עכשיו אני עוד יכול לתקן, תגיע שזה יהיה 5, סיכויי ההצלחה שלי יותר נמוכים. בעיקר מה שאני מנסה לעשות זה לתת לחולים את כל הפרמטרים, כדי שהם ייקחו את ההחלטה שנכונה לגביהם. הרי כולנו ניקח החלטות שונות עם אותם נתונים. למה? אז אני משתדל לתת את הנתונים. ופרמטר... כן, סליחה, תמשיך, סליחה. רק נגמור את הפרמטר הנוסף, זה כישלון פיזיותרפיה. עשה פיזיותרפיה, לקח כדורים, הבן אדם לא מסתדר, כואב כל הזמן. זאת גם אינדיקציה בהחלט לניתוח. כמה זמן של כישלון פיזיותרפיה תיתן עד שאתה אומר, אוקיי, ניכנס עם התותחים הכבדים? לפחות חודשיים, 3. הספרות מדברת על 6 שבועות, אני בדרך כלל אומר, תנסו חודשיים, 3. אוקיי, וכשאתה מדבר על קרעים ברוטייטור כף, אתה מדבר בעיקר על קרעים בגידים של הרוטייטור, או על קרעים בתוך השריר עצמו? הקרעים הם בגידים. נדיר קרע של השריר. כשאנחנו מדברים על קרעים ברוטייטור כף, זה קרעים בגידים, בדיוק כמו שיש פה בציור, תסתכלו. קצת למטה, זה הקרע של הגיד, זה הגיד, שהיה אמור להתחבר פה לעצם כאן למטה, ומה שאנחנו עושים בניתוח, אנחנו שמים עוגנים, לא משנה, תוקעים חוטים בתוך העצם, ומעבירים דרך הגיד, ותופרים אותו בצורה כזאת חזרה למקום, כדי שיהיה את האיחוי הביולוגי של הגיד חזרה לעצם. אז נדיר שיש קרעים בשרירים. נכון, נכון. אוקיי. יש קרעים לפעמים מעבר לתפר. את רואה, אם פה התפרים שעשינו, לפעמים אנחנו מעתקים כל כך שיכול להיות קרע בין השריר, זה כבר התחלה של שריר, לגיד. אז יצרת נקודה רגישה אחרת בתוך הרצף הזה, שיכולה להיחלש בהמשך, אני מבינה. נכון, כי היום החיבורים שלנו הם כל כך חזקים ויעילים, שכבר מתחילים לראות צרות במקומות אחרים, פעם פשוט העוגנים לא היו מספיק חזקים, וזה נתלש מחדש. הם מגיעים לניתוח חוזר, החבר'ה האלה? יש כאלה שהגיעו לניתוח חוזר, מעט מאוד. זה לא שכיח בכלל להגיע לניתוח חוזר. עברנו ליציבות? כן. או שאלות על רוטייטור כף? אני רק תוהה, בגלל מה שציינת קודם, האם הסיבה שהם לא מגיעים לניתוח חוזר זה כי הניתוח נורא כואב, כמו שציינת? מי שמגיע אליי אחרי שנכשל ניתוח ראשון, החלטה קשה מאוד ללכת לשם. כן. לפני הראשון אתה אומר להם שזה הולך לכאוב מאוד, והם מעניינים בראש, כי הם אומרים, עכשיו כואב לי בכך, אתה לא יודע כמה כואב לי.
אחרי הניתוח אומרים, וואו, לא חשבתי שזה יהיה כזה. אז כן, הבנתי. שסובלים, סובלים, אתה לא... אי אפשר לחיות עם זה. אז לפעמים באמת זה הפתרון. אוקיי. טוב, אי-יציבות, אנחנו מדברים על פריקות של הכתף. רגע, ערן, עוד שאלות שעלו פה על הנושא הקודם. מה עם אחוזי ההצלחה של ניתוח חוזר? בואו נדבר מה החוזה, נחזור אחורה. מה הסיכוי ההצלחה של ניתוח בכלל שרוטט או כף? אז זה תלוי בגודל, תלוי בגיל, תלוי אם זה כרוני, תלוי אם זה אקוטי, יש פה המון פרמטרים. קרע אקוטי אצל בן אדם בין 40-50, סיכוי הצלחה מצוינים, מעל 90% בפאר. קרע של מישהו עם בין 65, 4 סנטימטר קרע, זה ירד לכיוון, שוב, תלוי איזה עבודות אתה מסתכל, אבל סביב 70-80% הצלחה. וזו אוכלוסייה לא מעטה שאנחנו פוגשים, אנשים מעל גיל 60, עם קרעים כרוניים בגידים האלה. תלוי מה הגודל. אוקיי? אם זה קרע של 2 סנטימטר, זה סיפור אחר. הסיכוי ההצלחה שוב יהיו לכיוון 90. עובדה שרוב האנשים עוברים את הניתוחים האלה, אז יש את הסבל של הניתוח, אבל רובם לא מגיעים למצב שהם בכלל בודקים אם יש צורך בניתוח אחר, כי הם מסתדרים. באמת, עד קטע, כשאם הייתי יודע להעלים את החצי שנה הנוראית הזאת ולהפוך אותה למשהו יותר קל, הייתי מנתח הרבה יותר. אין לי ספק. שאלה נוספת. כן. שאלה נוספת לגבי היכולת הצלחה של הפיזיותרפיה בעניין של הטיפול ביחס בין השומן לרקמת השריר, בתוך השרירים. האם זה נבדק פעם? האם יש לנו תשובה על זה? אני לא חושב שהפיזיותרפיה יכולה לעזור פה, כי השריר הוא לא מתפקד, כי הגיד שלו קרוע. אלה שלא קרועים, השריר לא הופך לשומן, הוא ממשיך לעבוד רגיל, אין בעיה. אבל אם הסופרספינטוס קרוע, גם אם אני אעשה את כל התרגילים שבעולם, השריר אין לו מול מה להתכווץ, כי הגיד שלו קרוע, הוא פשוט לא עובד. זה משהו סיסטמי? אני אגלה עוד ריכוזים כאלה של שומן בשרירים אחרים, או שזה ספציפית לאזורים האלה? לא, אני לא מכיר את זה מספיק. אנחנו יודעים שבכתף זה אישו מאוד רציני, אנחנו גם יודעים שיש שינוי שומני אצל אנשים פגיעה נוירולוגית. מישהו נפגע, והאינפרספינטוס נפגע כתוצאה מזה שיש ציסטה בלברום וכו', והעצב של האינפרספינטוס פגוע, אנחנו רואים שינוי שומני בשריר, אבל הוא מסוג אחר. הוא לא, ב-MRI הוא יראה אחרת לעומת האלה של הקרעים. אוקיי, יופי, תודה. נשים דברים שכאילו, אני יכול להמשיך לקשקש על זה שעות, אבל... אז שים לב שכולם מרותקים, לא נראה לי שיש פה בעיה עם העניין הזה. לא יודע, אנשים רוצים ללכת הביתה לראות ארץ נהדרת. שים פה מצוקת מוח, הכל בסדר. אי-יציבות. אי-יציבות אנחנו מדברים על פריקות, ואנחנו במקרה הזה נדון בעיקר בגלנו-הומרל ג'וינט, בין ראש ההומרוס לגלנואיד. אתם יכולים לראות, זה מצב תקין, יש הומרוס, יש גלנואיד אחד מול השני, והנה פה הוא יצא. זה צילום רגל תקין, ראש הומרוס מול גלנואיד, ופה רואים שהראש הומרוס ממש לא מכיר את הגלנואיד, מתרחק אחורה וקדימה ולמטה לגמרי. ואם נסתכל במבט על, זה מצב תקין כדור ראש ההומרוס מול המכתש מול הגלנואיד, ופה במקרה הזה הוא פרק קדימה. רוב הפריקות, 95% מהפריקות, יהיו קדמיות. זאת אומרת, הכדור הולך קדימה למכתש. ההומרוס הולך קדימה לגלנואיד. למה? ככה. זאת הסטטיסטיקה. 5% יהיו פריקות אחוריות, שאותם חצי מהם נפספס. בא בן אדם עם פריקה אחורית, למיון, סיכוי של 50% שנפספס אותם, כי זה לא רואים בחוץ שום דבר. בגוף, באנטומיה, אתה לא רואה שום דבר, והצילום מאוד מטעה, לא ניכנס פה בדיוק לכל הפרטים. ופה, מי שעוזר לי מאוד זה הפיזיותרפיסטים. יש לא מעט מקרים ששלחו אליי פיזיותרפיסטים, שאומרים, שמע, משהו לא בסדר, הוא היה במיון, אמרו שאין שבר, אין פריקה, אבל זה לא זז, משהו שם תקוע, ואז באמת רואים בדיעבד שהייתה שם פריקה אחורית, שצריך להחזיר אותה. היא לא חוזרת לבד? בדרך כלל, אם זה תקוע, תקוע. יכול להיות שזה יצא וייכנס, ואז הוא לא יגיע למיון. אבל אם זה תקוע, וזה יתבטא בזה שאין external rotation, הבן אדם לא מצליח לסובב את היד החוצה, על פניו אתה מסתכל, אתה לא רואה את העיוות כמו בפריקה קדמית, והסימן העיקרי זה שאין external rotation. כתוצאה מפריקה, מה שקורה נקרא הלברום, פה, החלק הזה, אתם רואים, זה לברום אחורי שהוא תקין, עם הרצועות, פה יש קרע. למה? כי שהראש פרק קדימה הוא קרא את הדבר הזה,
ובעיה אחרת שנוצרת זה ההילזקס ליז'ן פה, הדבר הזה, זה שבר דחיסה, כמו כדור פינג-פונג שדחסו אותו מהשפה הקדמית של הגלנד. אז החזירו את הפרק חזרה, הנה זה חזרה. רגע, אני עוצרת אותך שנייה. שתי שאלות. קודם כל, יש פה מרכיבים של גיל בהבדל בין הפריקות הקדמיות לאחוריות? לא. ההבדל העיקרי בין הקדמיות לאחוריות, האחוריות קורות יותר שיש התקף אפילפטי, יותר שיש התחשמלות. זה מה שלמדנו בלימודים. במצב של אפילפסיה או התחשמלות, 50% מהפריקות יהיו אחוריות, לעומת 5% באופן כללי. והסיבה, קיבוץ חזק מאוד של הסאבסקפולריס, פה מקדימה, שמסובב ודוחף את הראש אחורה. אוקיי? הוא יותר חזק מהאינפרספינטוס מאחורה והטירז מים. אוקיי. שאלה שנייה שרצית? לא, כבר ענית עליה בתוך השאלה הראשונה, מעולה. ואז אם נסתכל לפי גילאים, אתם יכולים לראות, זה גרף שנדמה לי שהכין אותו דוקטור צ'צ'יק, אז הקרדיט הולך אליו. גיל ואחוזי פריקות חוזרות. אחת הבעיות מהפריקות האלה, שהפריקה הראשונה שתהיה שנייה ושלישית ורביעית, באחוזים מאוד גבוהים ככל שהפטנט יותר צעיר. זאת אומרת, ניקח את הבחורצ'יק בין ה-18, שזה הקלאסי שלנו, בין 18, נעלה פה, בערך 85% מהחבר'ה בני 18 שהם פעילים, לא כאלה שהם משחקים בנינטנדו או משהו שלא עושים, הם יפרקו שוב ב-85% מהמקרים. זאת אומרת, יש פה איזו פצצת זמן שיושבת בכתף ומתישהו תתפרץ. אבל אם ניקח את החבר'ה היותר E60, נגיד 40-50, זה כבר יורד לסביבות 15%. זאת אומרת, אם אני היום אפרוק את הכתף, ואני לא ב-40 לצערי, הסיכוי שלי לפרוק שוב הוא מאוד נמוך. אז הבעיה שלי בפריקת כתף שאצלי, היא תהיה אחרת מאותו בן 18. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אף נדבר, אצלי יש יותר סכנה לקרעים בגידים כתוצאה מהפריקה, ופחות הקרע הלברלי או ההילזקס או הצרות האלה. אוקיי? אז הסיבוכים, פריקות חוזרות אצל החבר'ה הצעירים, פגיעות עצביות, 30% מהחולים יש להם פגיעה באקסילרי נרב. 30%. זה תלוי במשך הזמן שמחזירים את הפריקה, הפגיעה בעצב? שאלה מצוינת, אני מניח שכן, אני לא מכיר עבודה על זה. זה הגיוני מה שאומרת, אני לא מכיר עבודה. אבל רוב הפגיעות הם יהיו כאלה שהם לא יהיו רלוונטיים, קצת היפואסטזיה, ירידה בתחושה באקסילרי נרב, לא משמעותי. אבל שלשום בדקתי מישהו שהדלתות שלו לא מתפקד. וזה נורא. כמה הוא היה? הוא בן 18. אבל ערן, מה שציינת קודם, בהקשר שיש הבדל בין פריקה למישהו צעיר ומישהו מבוגר מבחינת הסיבוכים, אז הירידה פה היא די דרסטית. אז אני שואלת את עצמי, לפי מה שאתה אומר, האם הסיבוכים שאופייניים לגיל המבוגר נובעים מזה שיש יותר קיבועים סביב החיבור הזה, ולכן יש יותר דברים שניזוקים, ואצל הצעירים הפגיעה יותר הפיכה בהקשר הזה? לא, אני חושב שיש שינוי באלסטיות של הגידים, יש שינוי באלסטיות של הרקמה, ולכן הגיל המבוגר, הרוטטור כף ייפגע, ולא הלברום. הלברום כבר יותר נוקשה, פחות גמיש, הרוטטור כף פחות חזקים. אצל הצעירים הלברום יקרה. מאוד לא שכיח, כי הרוטטור כף אחרי פריקה אצל מישהו צעיר. אוקיי. שברים, שוב, שברים אנחנו נמצא יותר אצל אנשים מבוגרים, כמובן כתוצאה מפריקה, וקרעים בגידים, כל בן אדם מעל גיל 40 שפרק את הכתף, אני אשלח לאולטרסאונד. מבחינתי יש לו קרע ברוטטור כף, עד שלא הוכחתי אחרת. וזה כבר מגובה ברנטגן שנשלח קודם, אני מבינה. זה שילוב של שניהם ביחד. כן, כן. בסדר? אז אלה סיבוכים כתוצאה יש עוד סיבוכים, יש מלא סיבוכים, אנחנו לא ניכנס לכולם, אבל אלה יותר עקרוניים. מה הטיפולים? אז קודם כל, מיד בשלב האקוטי אנחנו רוצים להחזיר לו את התפקוד, אז פה האלמנט של הפיזיותרפיה הוא חשוב, אבל בהתאם לגיל, אני אשקול כן להמליץ ניתוח. אם בא אליי מישהו בין 18-20 פריקה ראשונה, אני אגיד לו, אדוני, רוב הסיכוי שתפרוק שוב את הכתף, בטח אם אתה אקטיבי, אני ממליץ לך כן לעשות ניתוח. לא כולם כמוני, יש הרבה אנשים שיגידו, בוא נחכה לפריקה הבאה ואז נחליט. למעשה אתה נותח 15% או 20% מיותרים לצורך העניין, שלא יפרקו שוב. אבל התוצאות של ניתוח אחרי פריקה ראשונה, הן הרבה יותר טובות מאשר אצל אנשים פריקה חוזרת. וגם אנחנו רואים, כשאני מנתח מישהו אחרי פריקה ראשונה, אתה רואה את
רקמה שהיא טובה, את הדימום שיש שם, הסיכוי שזה יצליח הוא הרבה יותר גדול. כן. אוקיי, שאלה. מה לגבי הפיזיותרפיה בהקשר הזה? מה עם ההמלצות שאתה נותן לפיזיותרפיסטים למטופל שעבר פריקה ראשונה? אז אני אחלק את זה לשתיים. האם, וזו שאלה שתמיד שואלים, האם פיזיותרפיה יכולה למנוע פריקות? אז יש מספר מאמרים שהוכיחו שלא. זה חשוב להחזיר את התפקוד, זה חשוב להחזיר את הביטחון, אבל הפריקה הבאה תקרה שהוא לא מוכן, שהוא מרפא את השרירים. זאת אומרת, גם אם הכתב שלך היה ארנולד שוורצנגר, זה לא ימנע ממך מלפרוק את הכתב. החשיבות של הפיזיותרפיה אחרי פריקה זה להחזיר את הבן אדם לתפקוד, כי עכשיו כואב לו, והוא חושש, והוא בהיסטריה, ואנחנו לא רוצים שהוא יהיה תקוע עם מתלה חודש וחצי, ואחר כך הוא מפתח secondary frozen shoulder. אני מבחינתי, המתלה הוא רק לכאב, שיוריד אותו גם. אין עבודה שמראה אם אני משאיר את המתלה 6 שבועות, זה יותר טוב מאשר אני מפעיל מיד. אז אני מבחינתי אפשר להוריד את הכאב, את המתלה ברגע שהכאב יורד, להתחיל פיזיותרפיה מיד, כמובן להיזהר באבדקשן external rotation, אבל לאט לאט לשפר את הטווח תנועה, להחזיר את הביטחון, פרופיוספשן, וכל המשתמע מזה. אוקיי, יש פה שאלה שנשאלה, רק רגע. מהי ההחלמה מניתוחי פריקת כתף? האם היא סבירה ביחס לניתוחי תפירת גידים שציינת קודם, או שזה שוב מדובר פה בסבל מייסר? לא, מבחינת סבל זה בכלל לא דומה. זה עולם אחר לגמרי, זה לא האישו. האישו העיקרי שכמו בכל דבר באורתופדיה, אנחנו תופרים רקמה או תופרים עצם, זה צריך שזה יתחבר. 6 שבועות זה המינימום שזה מתחבר. ואחרי 6 שבועות אנחנו יודעים שהאיכות של החיבור היא מאוד חלשה, אז צריך להתחיל את החיזוקים. אתם מכירים את הבנייה של הכוח לאורך של הסיבים, לאורך הכוח, יש את כל החוקי וולף וכו'. אז אנחנו צריכים להתחיל את החיזוקים. התהליך הוא פשוט ארוך, אבל אין ספק שההחלמה מתיקון אי-יציבות היא לא דומה בכלל לרוטטור, כי אנחנו מדברים על כאב של מספר ימים עד שבוע וחצי, שבועיים, זה המקסימום שאני מכיר, בדרך כלל לא מעבר לזה, אלא אם כן יש סיבוכים. ניקח לדוגמה את הניתוח שצד שמאל למעלה, זה התפירה של הבנקר, אתם יכולים, אנחנו מסתכלים על הגלנואיד מהצד, זה הלאברו מקדימה, וזה הלאברו מאחור. אז מאחור הוא מחובר, כי הפריקה הייתה קדמית, ומקדימה הוא קרוע, זה השחור הזה פה. אז אנחנו תופרים את זה, הנה, ספרנו את זה ככה יפה מאוד, וזה נקרא בנקר טריפר. היום אנחנו עושים גם יותר ויותר, מה שנקרא לטרג'ה, זה הניתוח שאתם רואים פה, שלוקחים את הקורקויד, פותחים אותו, מזיזים אותו עם הקונג'וינט ותופסים אותו עם שני ברקים. לא ניכנס לכל הסיבות למה לעשות אחד ואחר. ההחלמה מהלטרג'ה, שזה העברת הקורקויד, היא יותר קצרה, כי זה חיבור של עצם לעצם, אנחנו נותנים להפעיל יותר מהר. הפונקציה של הבייספ לא נפגמת בלטרג'ה? מה לא נפגם? אחרי שהעברת את המיקום של הקורקויד, אז גם הראש של הבייספ עבר יחד איתו, אז אני תוראה אם זה מפריע על התפקוד, על השורטד, כן. לא מפריע. לא מפריע. לא מפריע ולא משפיע באיזושהי צורה. אוקיי. מה לגבי אחוזי החלמה מניתוח כזה והסיכוי לניתוח חוזר? שאלה נוספת שעלתה פה. אוקיי. אם אנחנו עושים את הבנקר טריפר, אם עושים הפריקה הראשונה, זה יכול להגיע גם, יש עבודות על 95% הצלחה. אוקיי? באופן עקרוני, רוב האנשים לא מנותחים אחרי פריקה הראשונה, אז אנחנו מדברים על בין 80 ל-85% הצלחה. אוקיי? זה הבנקר. בלטרג'ה, בניתוח הזה פה למטה, אנחנו מגיעים לקרוב ל-95-97% הצלחה, שלא יפרקו עוד פעם את הכתף. שזה אחוזים מטורפים, אחוזים מצוינים. יש חסרונות ללטרג'ה הזה. אני בדרך כלל שומר אותו לאנשים שמאוד פעילים, שחקן כדורגל או שחקן כדורסל וכאלה, אני אעשה לו לטרג'ה, אני לא אעשה לו בנקר טריפר. ג'ודוקה, אני אעשה לו לטרג'ה ישר על הפריקה הראשונה. בדרך כלל, תמיד יש הסתייגויות. מישהו שהוא עושה יותר עבודה משרדית ואין לו נזקים גרמיים, הגלנואיד שלו לא שבור, אני אעשה לו בהחלט את הבנקר טריפר הקלאסי. זאת אומרת, הלטרג'ה מתאים לאנשים שהם אקטיביים יותר, שהם נמצאים בכוח פיזי גדול יותר? נכון, וכאלה שיש להם שבר כבר של הגלנואיד. אם הגלנואיד נשבר, לפעמים, אתם יודעים, לא רק הלברום נתלש, לדוגמה פה הלברום נתלש. יכול להיות שיש גם שבר של העצם כאן מקדימה. ואז אם אני אעשה את הניתוח הזה של תפירה של הרקמה, אני תופר אותה לא למקום שהיא הייתה, אלא לעצם שנשארה לי. אני מתחיל בנקודת חיסרון משמעותית. מקרים כאלה צריך ללכת ללטרג'ה. אני מבינה.
שאלה נוספת, חוזרות פה כמה פעמים השאלות לגבי קונטרה-אינדיקציות בשיקום או בתרגול בכלל הפיזיקלי, אחרי שני הניתוחים האלה. אם תוכל להרחיב על זה קצת. אז קודם כל, אני חושב שכדאי להיצמד לפרוטוקול שאותו רופא שניתח צירף. כי הוא יודע מה היה שם, הוא יודע מה האיכות של התיקון, מה האיכות של העצם, של הגידים וכו', ולכן הייתי מסתמך על מה שהוא אומר ולא מה שאני אומר. כעיקרון, למטופלים שלי, אז אני אפריד בין הלטרג'ה והתיקון של הבנקארט. נתחיל עם הבנקארט. בבנקארט אנחנו 6 שבועות מתלה, הגבלת תנועות, 3 שבועות ראשונים עד 0, אקסן רוטיישן, ובערך 60 מעלות אבדקשן. בין 3 ל-6 מגיעים ל-90 מעלות, ורק אחרי 6 שבועות שיש לי חיבור של הרקמה, אני מרשה להתחיל לעבוד על טווחים מלאים. כוח אני מרשה ב3 חודשים. ועל הטרג'ה זה יותר קצר, כי זה כמו שבחיבור של עצם לעצם, אני יותר סומך על הברגים האלה, על הקיבוע החזק. אני כבר ב3 שבועות מתחיל לעבוד טווחים יותר גדולים, ומתלה רק ל3 שבועות בדרך כלל, מ6 שבועות טווחים מלאים, ואחרי זה חיזוקים, ובדרך כלל אני מחזיר לספורט, כולל ספורט מגע, כבר סביב 4-4.5 חודשים, לעומת 6 בבנקארט. יוצא לך לנתח ספורטאים מקצועיים בהקשר הזה עם לטרג'ה? הם חוזרים לדרגת פעילות זהה כמו לפני שהם נפצעו, ערן? אז תלוי איזה ספורט הם עושים. מה? אם הם עושים כדורגל, אין בעיה. אז ככה, שוערי כדורגל, ניתחתי 2, לא הייתה להם של ליגת העל, לא הייתה להם שום בעיה לחזור לפעילות מלאה. שחקנים כן, אין בעיה. ג'ודוקה חוזרים, אבל ג'ודוקה שהם נופלים מהמשקל שלהם והמשקל של היריב, גם על הטרג'ה יכול להיקשר. הם ישברו הכל. כל מה שתשים הם ישברו שם. כדורעף, כדורסל, זה יותר התלבטות, אם על הטרג'ה לעשות כן או לא, אבל בינתיים אני עושה וזה בסדר. יש לי שחקן הוקי מארצות הברית, שעל הטרג'ה, הטווח מצוין, היציבות מצוינת, משהו לא מסתדר לו, שהוא מחזיק את היד באיזושהי תנוחה שרק בהוקי מחזיקים אותה, יש לו אי נוחות, אז עכשיו אנחנו מנסים לטפל באי נוחות הזאת, אבל סך הכל באופן עקרוני כן, הכוונה שיחזרו לפעילות מלאה. אני מבינה. ואולי בכל זאת תחשוף לנו מה החסרונות של הלטרג'ה, עוד שאלה שעולה פה? תראו, יש צרפת שמאוד מתקדמת בכתף, מבחינתם הם מנתחים את כולם לטרג'ה. הם לא עושים יותר בנקארט. מבחינתם אין חסרונות. החיסרון של הטרג'ה שצריך לדעת לעשות אותו טוב, ואם אנחנו חס וחלילה נשים את אותה חתיכת קורקויד בולטת לפרק, דפקנו לו את ההומרוס בצורה נוראית. אז צריך לשים את זה טוב. החיסרון נוסף של הטרג'ה שהוא לא פשוט לעשות אותו. חיסרון נוסף שאם הוא נכשל, אין לנו הרבה כלים בארגז כלים שנשארו לנו. אם הבנק נכשל, יש לנו עדיין ארגז כלים שלם של הטרג'ה ודברים אחרים. אז לכן אנחנו היום עדיין מהססים פה לגבי לעשות לכולם לטרג'ה, אבל אין ספק שאנחנו עושים יותר ויותר. אוקיי, ושאלה נוספת, מה לגבי היפרלקסיטי, גמישות יתר? האם הם מועמדים לניתוחים האלה? כן, היפרלקסיטי באופן עקרוני, יש להם יותר נטייה לפריקות. זאת אומרת, אם אני אסתכל על גורמי סיכון, היפרלקסיטי זה במידה מסוימת זה גורם סיכון לפריקות. מבחינת ההצלחה בניתוחים, היפרלקסיטי נעדיף יותר לעשות להם לטרג'ה מאשר את הבנקארט. למה? בגלל הקיבוע הנוסף? נכשלים יותר. יש קלסיפיקציה של זוג צרפתים, של בואלו ועוד חבר מרעיו, והם מצאו שמי שההיפרלקס יש לו יותר סיכוי להיכשל בבנקארט, כי מה אנחנו עושים בבנקארט? תופרים חזרה את הלאברו ומשחזרים את הרצועות, אבל יש אלמנט פלסטי שאנחנו לא יודעים לשחזר אותו כתוצאה מהפריקה, וכנראה זאת אחת הסיבות שאנשים עדיין פורקים למרות הניתוח. זמן השיקום וההחלמה של הלטרג'ה הוא ארוך יותר מהבנקארט או קצר יותר? קצר יותר. חוסך, שוב, במשך חיים, מה זה חודש וחצי יותר קצר? אין לזה משמעות. אבל למישהו שהוא ספורטאי, לפעמים החודש וחצי זה די משמעותי אם הוא יפספס עונה או לא. אז להם חשוב. ברור. אחלה, יופי, תודה. קודם. שברים.
אז שברים יכולים להיות של ההומרוס, של הקלביקולה, כמו שאתם רואים פה. בואו נתחיל עם ההומרוס. מאוד שכיח, זה השבר השלישי בשכיחותו אצל אנשים מבוגרים אחרי דיסטל רדיוס והיפ. וזה די מבאס שחוטפים את השבר הזה, וזה כואב, וזה מציק. אבל, שוב, לא כל שבר צריך לנתח. רוב השברים של פרוקסימל הומרוס אנחנו לא מנתחים. גם אם יש תזוזה כזאת או אחרת, לא בהכרח חייב לנתח. ובכלל יש דיבייט גדול מאוד בספרות לגבי הצורך בכלל לנתח את השברי פרוקסימל הומרוס, שאנחנו בתור אנשי הכתף מאוד כועסים על איזשהו מאמר שהתפרסם המתודולוגיה שלו מבחינתנו הייתה ממש ברורה, ואז כולם מצטטים, אפשר לא לנתח וזה אותו דבר. כעיקרון, זה תלוי בגיל, תלוי בדרישות של הבן אדם, תלוי מה זז לאן, אבל אנחנו מדברים על שברים של greater tuberosity, lesser tuberosity, ראש ושפט. אלה הדברים שבדרך כלל נשברים. ברוב המקרים, כמו שאמרת, מטפלים שמרנית. אם אנחנו חושבים שניתוח ייתן תוצאה יותר טובה, אנחנו נמליץ על ניתוח, לא תמיד, לפעמים השבר נראה נורא, ואני אומר, תקשיבו, ניתוח אני לא אגיע למשהו יותר טוב, תישאר ככה, עדיף לך. הטיפול, פיזיותרפיה, כמובן, כדי שלא יפתחו סיבוכים של DBT וכל הצרות האלה, צוואר, שכמות. גם אם יש שבר של הפרוקסימל הומרוס, הפיזיותרפיה שם של פנדולום, מרפק, צוואר, שכמות, היא קריטית, כדי להקל על הבן אדם, לעזור לו לעבור את היום-יום בצורה סבירה. אז לא להיבהל שבא לכם בן אדם שבור, תעבדו נכון, וזה בהחלט יכול להקל עליו. אוקיי. נמשיך. עצם הבריח, להיט היום. עד לפני אף אחד לא נגע בעצם הבריח. טיפלנו בכולם שמרנית, אלא אם כן זה ממש חדר לו את האור החוצה. ואז יצא מאמר מקנדה שדיברו על זה שיש אנשים שמפסידים מזה שאנחנו לא מנתחים אותם. שיש תזוזה מאוד משמעותית, שיש קיצור מאוד משמעותי, ושזה חבר'ה צעירים. הייתה להם ירידה בכוח, ירידה בתפקוד, והם היו פחות טובים מאלה שנותחו. ואז התחילו גם לבדוק ממש את כל השברים והתתי שברים, וראו שאם יש דוגמה כמו השבר בצד שמאל למעלה, כזאת תזוזה וכזה קיצור, גם יש סיכוי הרבה יותר גבוה של אי חיבור. ומה זה אומר אי חיבור? שעכשיו אנחנו נחכה חודשיים, 3, 4, 5, 6, לא יתחבר, נעשה ניתוח, נתחיל את כל התהליך מההתחלה. אז היום אנחנו נדע שלנו קצת לעשות ניתוחים, קצת לפעמים יותר מדי, אני חייב להודות, וצריך לדעת מתי לעצור, אבל דוגמה שבר שיש בצד שמאל למעלה, כן כדאי לנתח, כי הסיכוי לאי חיבור הוא יכול להגיע פה ל-30%. אז נכון, אתה יכול לחכות חצי שנה, ואז להחליט, ואז לעשות ניתוח. אנשים לא אוהבים את זה שחיכינו סתם, ולמה לא עשינו כבר את הניתוח מאז, מה גם שהסיכוי להסתבך בניתוח הזה הוא לא גבוה. אז שוב, זה תלוי בבן אדם, כמה הוא אגרסיבי, כמה הוא רוצה לחזור לפעילות מהר, כמה הוא תלוי בעבודה שלו, וכו' וכו'. אבל באופן עקרוני, רוב האנשים יסתדרו בטיפול שמרני. איזה פונקציה תיפגע בעיקר לאנשים ששוברים את עצם הבריח? איזה מה? איזו פונקציה? משהו מבחינת תפקוד? ירידה בכוח, אצל החבר'ה הצעירים, ירידה בכוח, כמובן שיש את הקיצור של השכמה, הקיצור של הכתף שהשכמה נופלת קדימה, הפטוזיס, ואז זה יכול להוביל לצרות אחרות. יש פליטה מקדימה שלפעמים זה מאוד לא נחמד, שמשים תיקים ומנסים לשים מהם משקל. גם צריך לזכור אבל שאם מישהו בא ורוצה את הניתוח בגלל האלמנט הקוסמטי שלו, גם צלקת זה לא הדבר הכי יפה, וגם לפעמים אנשים רזים מאוד, הפלטה בולטת מתחת לאור, וזה גם לא הכי יפה. אני צריך לזכור שהקוסמטיקה גם אחרי ניתוח יכולה להיפגע. זה יכול להפריע גם לנשימה, ערן, בהקשר הזה? לא אמור, לא שאני יודע. לא אמור, אוקיי. הצלעות לא נפגעו. הצלעות לא נפגעו, נכון. עוד שאלה שעלתה פה, האם יש איזשהן סיבות ספציפיות למל יוניון בשבר של עצם הבריח? כמעט תמיד יש מל יוניון. אם אני לא מנתח, כמעט תמיד זה מל יוניון. כי השבר ללא תזוזה של עצם הבריח זה לא דבר שכיח. יחד עם זאת, יש לא מעט שבוחרים לא להתנתח. כן, כי המל יוניון לא מפריע בדרך כלל. ברוב המקרים, אנשים מסתדרו מצוין, אז יש לך פה בליטה קטנה, לא קרה שום דבר. אז לכן, בניגוד נגיד לשברים של גפה תחתונה, שאתה לא תסבול מל יוניון, בקלביקולה, חופשי. כמעט כולם עם מל יוניון ומתפקדים נהדר. אוקיי. כתף קפואה, זה דבר זה נושא. בקהילה, כן.
ובבית חולים אנחנו בקושי רואים אותם, וזה מה זה אנחנו שמחים שאנחנו לא רואים, כי זה נורא. טוב, כשאני דיברתי בגרף ההתחלתי על הגילאים, אמרתי 40-60, זה מין תת קבוצה קלאסית יותר אצל נשים, שסובלים משתי בעיות מאוד מאוד כואבות, הקלסיפייד טנדיניטיס וכתף קפואה. אז בואו נחלק אותם, כתף קפואה, אדהזיב קפסולייטיס, כמו שאנחנו קוראים לזה היום, יותר שכיח בקרב נשים, אלה טווח הגילאים, יותר שכיח אצל מישהו סכרתי או שיש לו תת פעילות בעלותת התריס. זה לא חייב להיות, זאת אומרת, אם אין לך סכרת, זה לא אומר לחטוף כתף קפואה. זה יכול להגיע לכמעט 20-30% שיהיה לך כתף קפואה גם בכתף השנייה, לא באותו זמן, בזמן אחר. זאת אומרת, אחד הדברים הכי גרועים שאני אומר לאנשים, טוב, זה נורא, זה כואב, אני יודע, אני מצטער, אבל תיקחו בחשבון ש30% שלכם גם בכתף השנייה אותו דבר מתישהו, שזה נורא נוראי. צריך לזכור שצילומי הרנטגן תקינים, האולטרסאונד סך הכל יהיה תקין עם סימני דלקת, אנחנו עושים את זה כדי לשלול פתולוגיות אחרות. מה זה הכתף קפואה הזאת? אני עוצרת אותך שנייה רק לגבי האתיולוגיה. למה לסכרתיים יהיה יותר סיכוי לזה? אנחנו לא יודעים בכלל מה האתיולוגיה של כתף קפואה, אז אנחנו לא יודעים להגיד למה סכרתיים. נראה פה משהו אוטואימוני. יש אנשים שטוענים שהגוף תוקף את עצמו בקפסולה של הכתף, דלקת קשה מאוד, והיא הולכת ומתכווצת, והטווח הולך ויורד. בפועל אנחנו מגלים את זה לסמך אנמנזה ולסמך שלילה. אין לנו בדיקה אחת שמראה את זה. זאת אומרת, מגיע חולה עם הגיל המתאים, לפי מחלות הרקע המתאימות, כאב שהולך ועולה, כמו שאתם רואים בגרף באדום, טקט אחרי חודש וחצי, אחרי פתאום הוא שם לב שהטווח תנועה הולך ויורד, זה מגיע לשיא, כמו שאתם רואים פה, ואז לאט לאט הכאב יורד, בהתחלה יש את הפלטו שאני שואל את האנשים, כבר יש מצב שבחודש האחרון אין החמרה, אם הוא אומר לי כן, אני אומר לו נהדר, יופי, זה תצפה שעוד מעט כל העסק ירגע לך. ואז הכאב יורד, הטווח תנועה הולך ומשתחרר, וגם אם לא נעשה כלום, הבן אדם יחזור כנראה לטווח שהוא כמעט מלא, לא מלא, אבל כמעט מלא, לא משהו שהוא ירגיש בו, וכמעט ישכח שזה קרה לו. אבל הבעיה היא באמת בשלב הראשוני, וזה השלב שאתם תראו את החולים. כי אתם תעשו פיזיותרפיה ותשקיעו את הנשמה, והחולה הולך ומדרדר. אנחנו באים אליי, אומרים לי, תשמע, אסור, עבדנו קשה, וזה רק עוד נעשה יותר ויותר גרוע. כי זה המהלך של המחלה. עיקר הפיזיותרפיה שחשובה בשלב הזה, והיה בזמנו איזשהו סמינריון על כתף קפואה אצל עירית סמילנסקי, שבאמת הקטע החשוב פה זה המסביב. הרי אנחנו לא יכולים לבוא ולעצור את המחלה, אני לא יודע לבוא ולהפסיק את התהליך הנוראי של הדלקת שהולכת ומחמירה. אבל כן אפשר להקל על החולים האלה ברגע שנותנים את הריאשורנס שהכל בסדר, זה לא בראש, הרבה מהם חושבים שהם התחרפנו לגמרי. אילם, לא, אתה נורמלי, זה בסדר, ובוא נקל על מה שמסביב, צוואר, שכמות, כל הדברים שמסביב, שגם כן אתה הולך מקובץ כל היום, ועכשיו כל הגוף כואב לך, אז אם נטפל בזה, זה כבר יקל את המחלה. אבל אנחנו ממש גרועים בכתף קפואה, אנחנו בתור רופאים. אנחנו לא, אין לנו טיפול אמיתי. זריקת סטרואידים אפשר לתת, עבודות מאוד חלוקות כמה זה שווה. אנחנו מסממים אותם לגמרי במה שאנחנו יכולים, מרפאת כאב, עד שהם מקבלים את התור ועד שהם מגיעים, כבר בדרך כלל מבריאים. אני יכול להגיד שמי שמטפל הכי טוב, זה ההוא שתופס אותם בשלב הזה. כי אז לא חשוב מה ניתן להם, מים קדושים, קורקום, מה שאתם רוצים, עכשיו הם יתחילו להשתפר. 60 שניות על כתף קפואה. רגע, 60 וקצת. עוד קצת פרוצדורות שאתם נוהגים לעשות מעבר למה שציינת, פרוצדורות כירורגיות אולי? יש דברים. יש, אנחנו לא כך נוהגים לעשות. כן, יש מניפולציות, שאנחנו, רוב אנשי הכתף לא עושים. אבל במידה ועושים, אנחנו עושים אחרי שעברנו את השלב של הפיק, ואנחנו מצפים לשיפור, ומאיזושהי סיבה לא משתפר ולא משתפר ולא משתפר, אז אפשר לעשות מניפולציה. להרדים את החולה, ובחדר ניתוח פשוט לקרוע את כל ההידבקויות האלה. יש אפשרות לעשות שחרור ארתרוסקופי, שזה קצת משהו יותר אלגנטי, פחות מזיק. גם, שוב, בשלב הזה, ששום דבר לא עוזר והוא לא יורד, כמו שאנחנו מצפים, להמשיך להישאר בפלטו, אז יש מקום לשקול. אני חייב להגיד שאני לא זוכר מתי הפעם האחרונה שעשיתי ניתוח לכתף קפואה
פרימרית. יש פה איזו פרוצדורה ששאלו אותי לפני ההרצאה, שנקראת, אני מקווה שאני מקריאה את זה נכון, Distinctive Hydroplasty. כן. מה זה? לוקחים הרבה סליין ודוחפים בכוח לתוך הפרק וקוראים את המעטפת. זה יעיל, זה אפקטיבי. כן, אולי. אני לא חסיד. לא, תראו, זה לא משהו מופרך, זה לא שמישהו בא והמציא איזשהו זה קיים בספרות. אבל תראו בחשבון שזה שוב לקרוא את כל הרקמות ללא הבחנה על משהו שבמילה הם עוברים מעצמו. וזה לא פתאום נגמר, זה לא שאתה עשית את זה ופתאום זהו, הבן אדם חזר לעצמו והכל יופי. אז אני אישית לא נוהג לעשות את זה, אבל שוב, זה משהו שמקובל וקיים ואפשרי. אז אפשר להגיד שפרוזן שולדר זה בעצם איזושהי הבחנה שמגיעה על דרך האלימינציה, אחרי שבעצם פסלת הרבה דברים אחרים. וזה מה שנוצר? לא צריך לפסול הרבה דברים אחרים. יש לנו את הגיל, את התלונות, את הגרף, צריך לשאול אותם מתי יופיע כאב, מתי יופיע הגבלה בתנועות וכולי, שזה מתאים לנו. צריך לשלול בעיות אחרות רנטגן ואולטרסאונד רק כדי לראות שאין איזושהי קטסטרופה אחרת שאנחנו מפספסים, ומאותו רגע זה. וכמה המשמעות של זריקות סטרואידים בהקשר הזה? אז אפשר לנסות להזריק, אתה אומר, אוקיי, אם יש תהליך דלקתי כל כך סוער וכולי, בוא נזריק סטרואידים, נוריד את הדלקת. אז העבודות הן מאוד חלוקות לגבי התוצאות, כמה זה באמת שווה את זה או לא. אפשר, מישהו שאתה ממש מתעקש, אני אזריק לו, כי זאת לא טעות. אני לא ראיתי בזה עזרה גדולה. יש פה עוד שאלות על סוגי טיפולים, לגבי NSAIDs בהקשר הזה, האם זה בכלל מסייע להם, טיפולים כימותרפיים, טיפולים ביולוגיים. אז לגבי נון-סטרואידל ובכלל נוגדי כאב, אז נותנים כמעט, אתה לא תשאיר אותו בלי. האם זה מוריד את הכאב בצורה משמעותית? מי שטיפל בחולה עם כתף קפואה יודע שזה לא ממש עוזר. עוזר אולי קצת, שווה, אם זה למישהו זה עוזר, בטח לא לאלה המאוד מאוד קרבים. אלה שמקבלים את זה מייל, בהחלט זה יכול לעזור. טיפולים כימותרפיים אני לא מכיר, ומה עוד שאלת? ושאלתי לגבי טיפולים ביולוגיים. גם, אני לא מכיר. ביום שהבינו ממה זה נובע, ואני מניח שזה משהו אוטואימוני, זה כמו דופיטרן, רק שזה לא נשאר לעד. אני מניח שאם צריך לעשות את ההגבלה, דופיטרן גם מתחיל באיזשהו תהליך דלקתי מאוד סוער, שלאט לאט רואה וכמה מתכווצת, אבל בדופיטרן זה לא מפסיק ומשתחרר. כתף קפואה זה מתישהו מפסיק ומשתחרר חזרה. יש את השלבים האלה של ה-stiffness, pain, ואז כאילו שלב שהכל לאט לאט מפשיר חזרה. אני מבינה. אבל בעצם אפשר להגיד שוואנס עברת את התהליך הזה של פרוזן, בין אם זה בכתף אחת או בשתיהם, אז בסופו של דבר זה נעלם, וזה אמור גם לא לחזור לפי מה שאתה אומר? זה וואנס קורה וזהו? נכון. אוקיי. עוד שאלה שעלתה פה. שאלו האם היסטוריה אונקולוגית יכולה להגדיל את הסיכוי לכתף קפואה בהקשר הזה? לא מכיר. לא מכיר. לא מכיר גורם סיכון, הגורמי סיכון העיקריים, או זה בלוטת התריס וסכרת. אוקיי, בסדר גמור. הסתייגויות בגידים, זה כמעט אותו דבר מבחינת האוכלוסייה, גם יותר אצל נשים, גם אותם גילאים. גם ההופעה של הכאב הזה, הסוער, שהם באים עם כאב נוראי של למות, והתיאור הקלאסי שאומרים לי, זה כאב נוראי שבא לי למות, ואז היא מנסה תנועה ושנייה לא חושבת עליה, נגיד משהו נופל מושיטת היד בבת אחת, מסך שחור יורד, דקה שאני מרגישה שאני הולכת למות, ואז לאט לאט זה יורד. הסתייגויות בגידים זה שקיעה של סידן בגיד. אתם יכולים לראות את הצילום בצד שמאל למעלה. כל הגוש הענק הזה, זה גוש סידן, כמו שאנחנו רואים פה, שיושב בתוך האורטטו כף, ופשוט הופך להגיד, במקום שהוא יהיה סנטימטר רובי, לסנטימטר וחצי שניים. התעלה עצמה פה לא השתנתה, התעלה מבין הקרומונורמוס, המרווח נשאר אותו דבר. ועכשיו כל הדבר הגדול הזה צריך לעבור כל פעם שאנחנו רואים את היד, וזה גורם לכאב ודלקת ואימפינג'מנט ומה שאתם רוצים, ורואים את זה כאן, אבל זה גורם לכאב הכרוני, לאימפינג'מנט הכרוני. לפעמים, אחת לכמה זמן, הדבר המגעיל הזה יוצא לתוך הפרק, ועושה ריאקציה כימית מאוד כואבת, אלה האנשים שמגיעים למיון, ואומרים,
תקרטו לי את היד כאן, עכשיו לא צריך הרדמה, יותר גרוע מזה כבר לא יהיה. זה כאב אז שנמשך כשבועיים, ואז יורד עד להתפרצות הבאה. אז כשאנחנו מדברים על ה-calcified tendinitis, על ההסתודות האלה, יש שתי הופעות, אחת זה הכאב הכרוני הממושך כמו impeachment, ואחת זה הכאב האקוטי שזה פורץ לפרק. שוב, צילומי רנטגן, שזה קלאסי לראות את זה, אולטרסאונד כדי לראות אם אין מרכיב נוסף, אבל בגדול ההבחנה פה היא יחסית די פשוטה. טיפול, פיזיותרפיה לאימפינג'מנט הקבוע, ובשלב האקוטי שזה מתפרץ לפרק, הטיפול יהיה על ידי הזרקה של סטרואידים, כי זה באמת עוזר, זה ממש מציל אותם. העניין שכמה זריקות אתה יכול לעשות, זריקה אחת, ניחה, אבל לאט לאט זה מחליש את הגידים, זה פוגע בגידים. אני אחד המתנגדים הנחרצים לזריקות של סטרואידים, כי זה הופך אותם למסמורטטים, ואז אם אתה צריך לתקן אותם יום אחד, אתה בבעיה קשה, אז אני לא חסיד גדול, אבל לכאב האקוטי בהחלט, אני הראשון שיזכיר. ערן, יש איזשהו DD ברור בין ההסתיידויות בגידים לפרוזן? זה משנה לנו בכלל? זה משמעותי עבורנו הפיזיו, המורים לפילאטיס שפה בתמונה? לא, תראה, צריך להגיע להבחנה, כי בפרוזן אתה יודע מה המהלך שצפוי, ואתה יודע שאין לך טעם עכשיו להתחיל לעבוד על טווח תנועה, כי הוא עדיין בשלב שהולך ומחמיר. calcified tendinitis, אם הוא פיתח secondary frozen shoulder, כן, יש לי מה לעבוד על הטווח, כי זה רק בגלל הכאב, הוא לא יזיז וכואב לו, ואני אשפר את הטווח, אני אחזיר לו חזרה את הפעילות. אז כן, חשוב להגיע להבחנה, חשוב לעשות את הרנטגן ואת האולטרסאונד, וואנס הגענו להבחנה, אז אנחנו נטפל בזה בהתאם לשלב שהוא נמצא בכל אחת מהפתולוגיות. אני מבינה ממך שההסתיידויות בגידים זה משהו שהוא התקפי, כלומר הוא בא והולך ברמות עוצמה שונות. להבדיל מהפרוזן, שוואנס הוא מגיע, מתעצם, יורד ונעלם בסופו של דבר. נכון. ה-calcified tendinitis, אנשים שסוחבים את זה שנים. אז אם יש להם רק את האימפינג'מנט וכמעט אין להם את ההתקפות האלה, אז כל פעם שיש את זה, אני אומר להם, אוקיי, קחו משהו לכאבים, תעשו פיזיותרפיה, נוריד את זה, נתייחס לזה כמו אימפינג'מנט רגיל, וברוב המקרים יוכלו לחזור לתפקד מצוין. שוב, בשני המקרים לא שכיח שאנחנו צריכים לנתח אותם. כן נתח את אלה שיש להם התקפים חוזרים ולא מסתדרים וסובלים מאוד, ואני כבר הזרקתי פעם אחת ואני לא מת להזריק עוד פעם, אז אנחנו נשקול ניתוח. שוב, מעט מאוד ניתוחים אנחנו עושים או לפחות אני, של calcified tendinitis. רובם אנחנו נצליח לטפל היטב תחת פיזיותרפיה וטיפול תרופתי. ערן, הסתיידויות יכולות להיספג לבד, ואז בעצם הם יפסיקו להיות סימפטומטיות? כן, רק שאני לא יודע להגיד להם מתי. אני אומר תמיד, אם הייתי יודע להגיד לכם, אם עוד שנה כבר לא יהיה, אז הייתי אומר לכם, תחכו, אל תהיו עצובים, זה יעבור, נעשה פיזיותרפיה ונסתדר. אבל אנחנו לא יודעים, יש כאלה שזה מחזיק להם שנים הדבר הזה. אני מבינה. את זה. יש פה איזו שאלה על העתיד של הכירורגיה האורתופדית, אם יש לך לספר לנו איזה סקופ מעניין. פנינו לאן? פנינו ליותר החלפות כתף, ממה שאנחנו רואים היום בקהילה. זה תחום שהיום באורתופדיה או באורתופדיית כתף הוא מאוד מאוד מפותח, וכבר עם תוצאות מצוינות בהשוואה לפעם. תשמעי, כל החבר'ה מלפני 20 שנה, היינו עושים החלפת כתף, כמו כל דבר שבתחילת הדרך, גם היו לנו חר פרוטזות, סליחה על הביטוי, התוצאות היו ממש על הפנים, והיינו עושים אותם במקרים שהם הכי קטסטרופליים. זאת אומרת, מראש הסיכוי שלך להצליח בהם עם 0. היום זה כבר סרט אחר לגמרי. היום הפרוטזות הן ביפר יותר טובות, אתה יכול להתאים אותם לפציינטים בצורה מצוינת, תוצאות הרבה יותר טובות, שוב, כמובן, באיזה אינדיקציות. אבל זה תחום שילך ויגדל ללא ספק. אני חושב אם אני צריך לנבא מה פנינו לאן, זה המחקר של Basic Science. ביום שנבין איך לרפא את הגידים לעצם יותר מהר, ואז להקטין את תקופת ההחלמה, ביום שנדע לשלוט על הכאב יותר טוב, שנבין ממה הוא נובע, זה ישנה מבחינתי, זה יעשה את ההבדל המשמעותי. ואני אומר את זה כבר 10 שנים, ואני לא רואה שום דבר באופק בינתיים שעוזר לנו. ניסינו PRP, אנחנו נשים היום גלים כאלה ואחרים, יש לנו כל מיני ניסיונות שאנחנו עושים, אנחנו עוד לא שם. אוקיי. יש עוד שאלות מהקהל לפני שאנחנו מסיימים את הערב? אוקיי.
ערן, זה היה מרתק. תודה רבה לך. תודה רבה לכם, ושיהיה לנו חג קורונה שמח. משהו כזה, כן. למי הרבה בריאות. ששאל פה, למי ששאל, השיחה הזו הוקלטה במלואה. היא פשוט קובץ מאוד מאוד גדול, אז אני צריכה להבין איך להעלות אותו, אבל זו בהחלט הכוונה שהוא יעלה. אני מאוד מאוד מודה לך שהגעת והקדשת מזמנך. תודה לך על הארגון ועל ההשקעה, באמת. בשמחה. ופתאום נזכרתי שמרוב התרגשות בכלל לא הצגתי את עצמי. קוראים לי אלה למי שלא מכיר, אני פיזיותרפיסטית, מתעסקת הרבה עם פציעות אורתופדיות, ולי ולערן כבר יש שיח מספר זמן מה, והרעיון הזה עלה ככה מתוך השעמום הקורונאיסטי וניסיון קצת להזיז את הגלגלים במוח. אז תודה לך שנרתמת לזה. בשמחה, תודה לכם. תודה למי שהקשיב. אנחנו מתראים פה ביום ראשון, חברים, יש לנו פודקאסט נוסף הפעם על ברך, אני אפרסם את זה בקבוצות. ערב טוב לכולם, תודה. ביי, טוב. ביי, להתראות. ערן, לא, אני שומע. רציתי לומר שיש פה המון המון תודות לך, ושהיה נהדר ומעניין ומרתק, ואתה מסביר מעולה, תודה לכם. ההסברים שלך לגבי הפרוצדורות הניתוחיות, שזה תמיד חור שחור לנו, אלה שלא בחדר הניתוח, היו ממש ממש מעולים. אז לעונג. תודה רבה. לילה טוב. להתראות, ביי ביי.